אתה יודע למה הוא אומר את הדברים האלה? למה? כי הוא יכול. יפה. כי לא יעשו לו כלום. יפה. כי ממש לא תפתח לך. הוא מאיים. עכשיו, אם אתה תלך, תגיד את זה, את אותה דברים, אני אלך להגיד, אותן דברים על המקביל של האחים של מר מירלשווילי בערוץ אחר, אתה באותו היום אתה עצור כבר. קלבושה. אה, אז הבאת לי. ויגידו פרשה. תראה, אז אני רוצה, או, העלית לי את הפרשה. לא, לא, לא. עכשיו אתם מוראים. הם שולטים על הברז, מה פלילי, מה לא פלילי, מה מותר, מה אסור. וכשאתה מנסה לשחק בכללים שלהם, אתה מגלה ש... אז הם שולטים בכללים. אז הנה, קורה פה דבר מדהים. מיכאל, כמה פעמים אנחנו התלוננו על הדלפות, נכון? הדלפות, הדלפות, הדלפות. בדיוק אותו דבר. כמה ראינו הדלפות? לא, לא. כמה ראינו הדלפות בזמן המלחמה של גורמים? אז ירון אברהם יושב מצטט חבר בקבינט הביטחוני המצומצם, שזה ארבעה אנשים. ולמה אני שואל את השאלה הזאת? כי באמת, ראינו גם, הדליפו סרטון משדה תימן, מבושל לערוץ 12, נכון? אילה, את זוכרת שהדליפו את הסרטון הזה? סרטון מבושל, לא, שני חלקים. עדיין לא יודעים מי הדליף. בזמן שהסנגורים עוד לא קיבלו את החומרי חקירה, בינתיים כבר נגמר התיק שם. והיו עוד כאלה אירועים, אבל כרגע מתנהלת חקירה, אני צריך להגיד, אני אגיד בזהות, כי יש צו איסור פרסום, אומרים, חקירה כאילו על הדלפת מסמכים. על מה מדובר? מדובר על מסמך שלא הגיע למשרד ראש הממשלה, משרד שנתפס ברצועת עזה, והיה בו את המסמך שהופיע אחר, שעמית סגל דיבר עליו לפני כמה חודשים, ואחר כך גם הופיע בבילד. זה מסמך אותנטי, זה לא מזויף, זה מסמך אותנטי, והכל אותנטי. אבל משום מה, על ה... מכיוון שהודלף, כאן מתנהלת חקירה גם של השב"כ, חקירה סודית, כולל תו איסור פרסום וכו'. ואני טועה, כי היה פה מרגל בתוך פיקוד דרום, אנחנו יודעים את זה בוודאות, ויש על זה צו איסור פרסום, והוא נבדק על ידי פסיכיאטר בזום. ויש לו יותר מדי אנשים, אני אומר, המזלי זה מריח אמריקה, שם, אבל אני לא יודע מה להגיד, אבל מריח לי. ויש לנו, אני לא מפחד מהם, יש לנו גברת בשב"כ. ברגע שלא אומרים, מותר לך לנחש. לא, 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 אני אתן את הסיפור, אחרי זה תבוא. זה בסדר. אני בשבון, כשאני צריך להיזכר מה אני אומר. יש גברת אחת בשב"כ, כן? שבניגוד לכל החבר'ה שריגלו למען בריטה, למען איראן, אנחנו יודעים את השמות שלהם, נכון? מוטי ממן וזה וזה, נכון? אנחנו יודעים את כולם. יש אחת שריגלה בתוכה, לא ריגלה, היא העבירה חומרים, אנחנו לא, לגורמים אזרחיים. זה יש צו איסור פרסום. נכון. למה יש לי תחושה, מיכאל, שאתה שחקן, אנחנו הרבה פעמים עבדנו ביחד, שזה... זה מוזמן. כמו מילות השיר, עוד חוזר הניגון. עוד חוזר, אני יכול לשיר לך אותו. אתה גם מה עוד הפריע לי? שהפרשה הותרה, או חלקים מהפרשה הותרו לפרסום, ככה איך שנכנסת, איך שגלשנו לשבת. שאנחנו לא יכולים להגיד. כן, וזה כאילו הפטנט הקבוע, שהכדור שלג יכול להתגלגל שישי שבת, שאתה יוצא במוצ"ש, בום, אתה בפרשה החמורה. כל הלכלוך, ירית את כל ה... תזכר את הפרשה של גרסטל. כן. עם החמורה בהיסטוריה של המינויים. כן. כן. לא יודע, נראה. אני אגיד לך, אני מקווה שאני מקווה, אני גם אומר לך, יש פה איזה שאלה, ואתה אמרת לי, איך יכול להיות שזה המסמך הוא גם מזויף וגם מודלף? כן. זה עוזר, זה קרוב. פשוט אתה קורא את הטקסטים שלהם, אתה לא יודע אם לצחוק או לבכות, כי באותה נשימה הם כותבים שזה מסמך ביטחוני בעל ערך עצום שאסור היה להיות מודלף, אבל לפני שהם שמים נקודה במשפט, הם כותבים שזה בכלל מזויף. מזויף. עכשיו, אתה צריך לבדוק... אבל אז ראיתי עבירה חדשה, אני חייב להגיד... זה לא פעם ראשונה שיש גם מזויף וגם מודלף. אין משכח הרפז, גם היה מסמך כזה. אז לא חקרו את זה באמת. הפרקטיקה שלי לבדוק במי המסמך הזה פגע. כן. והוא פגע בקפלניסטים. כי המסמך של סינואר בסופו של דבר בא ואומר, אני משתמש בהם כדי ללחוץ וכל הדברים האלה. אז אני הולך עוד צעד אחד קדימה. אגב, לא צריך מסמך בשביל לדעת. אוקיי, עכשיו, אז עכשיו, זה שמתלונן וזה שעושה את זה, זה שפגעו בו. אז כנראה שזה בא, התגובת נגד הזאת היא מקלפל. עכשיו, מה חמור פה? שהשבק שוב עושה רושם של ארגון לא ממלכתי. לא ממלכתי, אני ממלכתי בכלל. אני פניתי, אמרתי, אתם... הממלכתיות ממנו והלאה. באוגוסט שעבר, אוגוסט 23, פניתי כדי לפרסם, לדעתי, ידיעה משמעותית על אחת מראשות המחאה, בהקשר של משהו, ואסרו עליי. אמרו, לא, אי אפשר לשים את הדברים האלה, זה לא, זה... אבל אני מרגיש ששירות הביטחון הכללי פה, אני אומר את זה, רץ פה לאירוע הזה, בגלל שהוא רוצה... לתקוע את לשכת ראש הממשלה. ועדיין, אולי אני אגיד פה דעה שהיא קצת פופולרית, ועדיין מדובר פה מסמכים רגישים, עם מידע מסווג, מדובר פה על בן אדם שלא עבר סיווג ביטחוני, אני לא יודעת למה, אני כן אשמח לדעת למה הבן אדם הזה נמצא בדיונים ביטחוניים, למה הוא נמצא כשראש הממשלה מנהל... אני רוצה לשאול, אני רוצה לסיים.
לא, לא, לא. הוא נמצא בדיוני כאלה. אני כן הייתי רוצה שמישהו יבדוק את זה, ואחר כך שתקבל אותו דבר. אבל אני לא הייתי רוצה ש... אז אתה לא את כל הוואטאבוקיזם על דברים אחרים. הפעולה שננקטה פה הייתה קיצונית. תראי, בכלל יש פה פעולות קיצוניות. לא מעניין אותך. מעצרים מנהליים גם לנוער גבעות, לשלושה, ארבעה, שנותנים אותם ככה, במהירות. אבל עוד פעם אתה בורח לדברים אחרים. לא מעניין אותך האם באמת המספר מדינה פה אמיתי. אותי מעניין לדעת מי הבהיר לדנה וייס, לדפנה ליאל, לאמנון אברמוביץ', חומרים תוך כדי מלחמה כדי לגרום לנו לקנייה. אנשים ישבו באולפנים וקיבלו מידע מהצבא, שלפיו אין טעם להיכנס מלבנון, שאפשר להגיע להסדרה. ואז גילינו את המנהרות כפיים. צריך לבדוק. זה בסדר, גם וגם, זה פשוט לא סותר. צריך לבדוק. אני מבקש שהשב"כ יחשוף עד הסוף מדוע הוא פסל את הבחור הזה, את הסיווג הביטחוני שלו. קודם כל, בוא נפתח הכל. שיגידו גם מה הקשר שלהם למחאה. לא, בוא נפתח הכל. דבר שני, אני רוצה לשאול את השב"כ, דבר שני. את עמי דרור, הוא כן עבר סיווג ביטחוני. אני רואה את הבן אדם הזה ברשתות, אני שומע איך הוא מדבר, אני רואה איך הוא מתנהג, אני רואה איזה פרצופים הוא עושה. אני לא הייתי מעביר אותו סיווג ביטחוני. כבוגרי פרשות נתניהו, כן. אנחנו כבר למדנו שלא כל פרסום ולא כל, אתה יודע, התחלה של הדלפה, שהצד השני מדליף מה שבא לו, כן. כדי לייצר את הנרטיב, לוקח לנו אחר כך שנים לקלף את האמת. שנים. שנים.